חזרתן לערוץ שלי. בסרטון של היום אני הולכת להמשיך עם סדרת הסוואצ'ים בלייב של שפתונים מאיביי. אני אשים את הפלייליסט של כל השפתונים שכבר ניסיתי למטה בתיבת המידע מקושר, והיום אני הולכת לדבר על השפתונים האלה. זאת סדרה נוספת של שפתונים של חברת דרגן. דרגן זאת חברה שמאוד אוהבת להשתמש באריזות דומות למוצרים שכבר קיימים בשוק. אם אתן מזהות, אז האריזה הנוכחית דומה לאריזה של קיילי ג'נר, משהו בסגנון, אבל כמובן שזה רק דיופ לאריזה, ולא רשום קיילי בשום מקום, רשום דרגן, כמו שאפשר לראות. אז זה השפתון של חברת דרגן, וזה בגוון 3. אני הולכת להניח אותו על השפתיים שלי, הוא נראה לי יהיה מושלם, הוא גם די מתאים לחולצה שלי. אז ברגע שמחברים את השפתיים ביחד תוך כדי הייבוש, זה כן משאיר את השפתיים קצת פצ'יות, אז אני לא נוגעת בשפתיים, מחכה ככה שהם יתייבשו. בשפתון הקודם זה לקח איזה 2-3 דקות עד שזה יתייבש לגמרי, אז אני הולכת לחכות בינתיים. אז השפתון בגוון 0.8 יתייבש לגמרי, הפורמולה מרגישה מאוד כלילה, די יבשה לשפתיים, אז מי שלא אוהבת שפתונים סופר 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 מייבשים, לא נראה לי שכל כך תתחבר, אבל אני באופן אישי מאוד אוהבת את זה. אני חושבת שהגוון ממש מיוחד. זה קצת גוון קרירס, גלגל, מובי, אפרפר, לא יודעת איך לתאר אותו, הוא פשוט סופר מיוחד. הוא פשוט יפה יפה, אין דברים כאלה, וואו. הגוון הבא זה גוון מספר 11. זה צבע מהמם, זה מין צבע חם, מהמם, אין לי מילים. זה מין צבע טרקוטה, קטמטם, חום, בהיר בהיר, ממש מיוחד לדעתי. זאת לא המריחה הכי טובה, אבל אני מאוד אוהבת את איך שזה נראה. צבע סופר מיוחד, ממש משתלב יפה עם המראה הברונזי זהוב שיש לי כרגע על העיניים, ממש אהבתי את הצבע הזה. והגוון האחרון זה גוון מספר 12. אז זה גוון מספר 12 וזה הגוון האחרון. אני חושבת שהוא גם כן ממש יפה ומאוד מתאים ללוק שכרגע על העיניים שלי. מבחינת השוואה בין גוון 11 וגוון 12, גוון מספר 11 הוא טיפ טיפונת יותר כהה וטיפ טיפונת יותר אדמדם, בעוד שמספר 12 הוא קצת יותר צהבה וטיפונת יותר בהיר. הוא מהמם, אני אתן לו כמה דקות להתייבש ואני אחזור לכן עם המסקנות הסופיות שלי. אז אני מקווה מאוד שנהנתן מהסוואצ'ים, ועכשיו אני הולכת לתת לכם פירוט קצת יותר רחב על השפתונים האלה מבחינת המחיר, ריח, פורמולה, אריזה חיצונית, גוונים, וכמובן גם עמידות, ובואו נתחיל. אוקיי, אז יש לי כאן את גוון 3, 8, 11 ו-12, אלה גוונים שהם קצת יותר סתוויים וקצת יותר חורפיים, כי אמרתי, טוב, צבעים ורדרדים והדמדמים כבר יש לי, ורציתי לנסות גוונים שאין לי כל כך בקולקציה של השפתונים שלי, אז הלכתי על 4 הגוונים האלה שכאן. אני מאוד מרוצה מהגוונים. זה היה לדעתי מבצע של קונים 3 גוונים ומקבלים 1% ב-5% הנחה. אני חושבת שכל שפתון עלה בסביבות ה-3 עד 6 שקלים. אני לא חושבת ששילמתי יותר מזה על שפתון. מבחינת הריח של השפתונים, יש איזה ריח מתקתק, לא דומיננטי מדי, ריח קצת שוקולדי, אבל מאוד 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 עדין, ולא מתוק, מגיל, כזה, אתם מכירות ריחות שהם מעצבנים, אז זה לא ריח מעצבן במיוחד. מבחינת האריזה החיצונית, אני אוהבת את איך שזה נראה. יש כאן מכסה כסוף עם טיפות כסופות, ורשום כאן דרגן גם בכסף, מאט ליקוויד ליפסטיק, משהו בצרפתית,
והכתב מאוד ברור ולא מרוח, והכל נראה מאוד מאוד יפה. יש מדבקה כתומה בתחתית שעליה יש כוכבים ואת המספר של הגוון בצבע לבן, זה נראה ממש טוב, אבל באופן כללי קצת מבאס אותי שלא רשום כאן את הכמות של החומר, לכמה זמן השפתון בתוקף, מה הפתיחה שלו, ולמען האמת אני לא הצלחתי למצוא איזשהו אתר רשמי של חברת דרגן, אז זה קצת מבאס אותי, אבל לי באופן אישי זה לא מפריע, אז אם אתן איתי באותה דעה, אז מגניב לכן. אז השפתונים האלה עמידים לחלוטין במים, שתיתי איזה כוס וחצי של מים, והשפתון לא זז ולא נמרח ולא שום דבר. ברגע שאכלתי משהו שומני, הוא כן התחיל להתפרק, ואני אראה לכן כאן סרטון קצר של איך שזה נראה אחרי שאכלתי משהו שומני. מבחינת עמידות, השפתון עמיד לגמרי בנשיקות, אפשר לראות ששום דבר לא נמרח על היד שלי, אני לא מצליחה לראות כלום באופן אישי, וזה משהו שאני כן מאוד מרוצה ממנו. כן בייס אותי שזה קצת ירד בחלק הפנימי של השפתיים אחרי שאכלתי, אבל בטח זה קורה לי עם כל שפתון שניסיתי, אבל בגלל שהפורמולה היא קרמית נוזלית כזאת ומאוד דקיקה, אז אפשר לבנות שכבה נוספת של השפתון, וזה נראה מהמם, וזה לא נהיה פאצ'י ולא נהיה מגעיל, וזה עדיין נשאר עמיד ומאוד נוח על השפתיים. הזמן של הייבוש של השפתון הזה הוא בסביבות השלוש דקות, ככה, ממש לתת לזה להתייבש איזה שלוש דקות, לפני שעושים ככה לשפתיים, לפני שמחברים את השפתיים ביחד. לתת לשפתון את הזמן שלו להתקבע, אבל בסופו של דבר הוא מתקבע, הוא מת, הוא לא זז לשום מקום, הוא נראה מהמם. ויש עוד איזה שמונה גוונים, אני מאמינה, אם לא יותר. אז בגדול אני חושבת שאני אתן לשפתון הזה ציון של 4.5 מתוך 5, כי אני מרוצה מהמחיר, מהפורמולה, מהצבעים, מהריח פחות או יותר, והדבר היחיד שקצת הפריע לי זה העמידות באוכל, אבל זה בסדר, כי השפתון כן נבנה לשכבה נוספת. והלוואי שהייתי יכולה למצוא אתר רשמי על השפתון הזה, אבל אני לא, ולכן זה עוד סיבה להוריד לו קצת ציון, אבל בגדול אני חושבת שמכל הבחינות הוא נראה מצוין, ואני מאוד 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 התחברתי לשפתונים האלה, אז כן, מאוד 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 ממליצה, כמובן קישור יהיה למטה בתיבת המידע. תודה לכיתה לצפייה, אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אם אהבתם אותו תעשו לייק, אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ אז תירשמו על ידי לחיצה על כפתור ירשם כמנוי, או באנגלית סאבסקרייב, אבל לא ברצינות, תירשמו עכשיו, כי לחיצו על הכפתור. ועל הפעמון שלידו, הפעמון הזה הוא בעצם מה שיבטיח שאתם תקבלו התראה על כל סרטון חדש שעולה בערוץ שלי. אני מאוד אשמח לשמוע מכן בתגובות מה חשבתן על השפתונים האלה, ואם עשיתי לכן חשק לקנות אותם גם כן. תודה לכיתה לצפייה ונתראה בסרטון הבא. ביי!